אנחנו הולכים לפתור את התרגיל הבא עבור תלמידי כיתה י' שלומדים כבר בסוף שנה את השורש. כן, בואו נראה רגע. אז נתונה לנו הפונקציה הזו, y שווה שורש של 6x מינוס x בריבוע. אנחנו צריכים למצוא את תחום ההגדרה, את נקודות הקיצון, עלייה וירידה, חיתוך עם הצירים ושרטוט. אז בואו נלך שלב שלב לפי הסעיפים שמבקשים איתנו. תחום הגדרה. תחום הגדרה, זאת אומרת, איכן הפונקציה מוגדרת, איזה x'ים, איזה מספרים מותר לי להציב ב-x, זה המשמעות של תחום ההגדרה. איזה x'ים מותר לי להציב ב-x. אז נכון שזה פונקציה עם מכנה, אנחנו אומרים x שונה מ-0. במקום להגיד כל המספרים, כן, לרשום את כל המספרים, להגיד x גדול מ-0, או x קטן מ-0, אז פשוט אנחנו אומרים x שונה מ-0. ואז התרגלנו לענות בצורת שלילה. מה תחום ההגדרה? צורת שלילה, x שונה מ-0. x שונה מ-1. שבאים פה לשורש, אנחנו צריכים להגיד מה x כן צריך להיות ולא מה הוא לא צריך להיות, רק עניין של הגדרה, בסדר? אז אנחנו יודעים שהמגבלה של שורש שהוא לא אוהב שיש לו מינוס בתוך השורש. 0 אין לו בעיה, שורש של 0 זה 0, אבל מינוס לא, המחשבון אומר לנו מה טרור, וזה לא טוב. אז בואו נבדוק באיזה תחום הביטוי שבתוך השורש, רק הביטוי שבתוך השורש גדול או שווה 0. כתבתם את האי שוויון הזה, אתם עוצרים פה. לא מעבירים אגפים ולא מנסים לפתור את זה. תבינו מה עומד מאחורי אי שוויון ריבועי. אי שוויון ריבועי, הצורה הזו של 6x מינוס x בריבוע, זו בעצם פרבולה, פרבולה הפוכה. למה לפני x בריבוע יש מינוס? פרבולה עצובה. בואו נבדוק איך אני חותכת את ציר x. זה בנפרד לעשות את זה. מינוס x בריבוע שווה 0. מי שעוד לא שולט בהוצאת גורם שותף וכל זה, יכול לעשות זה על פי נוסחת שורשים, אין בעיה, a זה מינוס 1, b זה 6 ו-c זה 0. אנחנו נוציא פה גורם שותף x, 6 מינוס x שווה 0. אפשרות אחת, x שווה 0. אפשרות שנייה, שזה יהיה 0 ולכן x שווה 6. מה בעצם מצאתי? איכן הפרבולה הזו, זו, שהיא האי שוויון, איכן היא חותכת ציר x? היא פרבולה הפוכה. שחותכת את ציר x ב-0 ו-6. ועכשיו אני חוזר לאי שוויון, ואני שואל אותו, מה אתה רוצה שהיא תהיה? הוא אומר לי, גדולה או שווה 0. איכן היא גדולה מ-0? פה, בתחום הזה. כאשר x קטן מ-6, אבל גדול מ-0, בין 0 ל-6, ככה כותבים את זה. ומה? כולל 0, כולל 6, כי זה גורם לפונקציה להתאפס. הוא גורם לה להתאפס, כולל 0. אז זה תחום ההגדרה, x קטן מ-6, גדול מ-0. אנחנו ממש מטפלים בתרגיל הזה, כאילו אנחנו בשיעור, ואני מלמד את הנושא דרך השיעור הזה. יש שאלות אחרות שאני פותר אותן תכלס. אפשר, פותר, כאילו אנחנו בנים, אבל בגלל שזה תחילת החומר, אני מסביר שלב שלב. אחר כך מבקשים בסעיף ב' נקודות קיצון, ובסעיף ב' אומרים תחום עלייה וירידה. אנחנו עושים את הסעיפים האלה חבר'ה ביחד. אנחנו עושים את זה ב' וג', נקודות קיצון. ועלייה וירידה ביחד. בואו נראה איך עושים את זה. נקודות קיצון אנחנו צריכים לגזור ולהשוות את הנגזרת לאפס. אז בואו נגזור. מה הנגזרת של שורש? קודם כל גוזרים לפי שורש. לפי שורש זה 1 חלקי 2 והשורש עם כל מה שכתוב בו. כפול נגזרת פנימית. נגזרת פנימית הבפנים של השורש. שזה 6. הנגזרת של זה מינוס 2x. בסדר? בשלב הבא כבר תתרגלו לכתוב את זה ישר במונה. 6 מינוס 2x. ובשביל שנהיה מקצועיים, תמיד תסתכלו האם אפשר להוציא פה גורם שותף. כן, אפשר להוציא 2. 3 מינוס x חלקי 2 שורש 6x מינוס x בריבוע. 2 ו-2 מצטמצם וזהו. קיבלנו שזה הנגזרת. עכשיו נשווה אותה לאפס, אני אקח רק את המונה ואשווה לאפס, כי אני יודע שאם מונה מתאפס, אז הוא יאפס את הכל, את כל הביטוי, ואין צורך לקחת את כל זה, להשוות לאפס, לעשות כפל בהצלבה ולראות שהמחנה נעלם לנו. בסדר? צריך להבין את התהליכים. זה לא טעות, זה פשוט מראה על הבנה מסוימת. 3 מינוס x שווה 0, x שווה 3. מצאתי נקודת קיצון חשודה, ב-x שווה 3. כי הנגזרת מתאפסת ב-x שווה 3, אני אוהב בשלבים האלה קודם כל ללכת למצוא את ה-y. 6 כפול 3 מינוס 3 בריבוע
זה 9. שורש של 9 זה 3. אז הנקודה החשודה היא 3, 3. עכשיו אנחנו רוצים לבדוק את סוג הנקודה. את זה אנחנו עושים על ידי בדיקה איכן הפונקציה עולה ואיכן הפונקציה יורדת. אז אנחנו עושים פה את הטבלה הזו שאתם מכירים, אתם קוראים לזה טבלה. אני אף פעם לא עושה טבלה, אבל בגלל שמלמדים אתכם עם זה, אני עושה טבלה. לא לשכוח בטבלה לעשות את הגבול הימני והגבול השמאלי. הפונקציה מוגדרת בין 0 ל-6. תבנו פה קיר, קיר. שלא תעברו אותו, לא לעבור אותו. אין לכם על טייל פה ולא פה. ואת הנקודת קיצון החשודה זה 3. זה ממש יוצא פה באמצע. אני צריך לראות מה קורה איתה בתחום הזה, מה קורה איתה בתחום הזה. איך בודקים? אני בודק עלייה וירידה עכשיו. שימו לב, אני בודק עלייה וירידה. זה מה שאמרתי לכם, שסעיף ב' וג' הם משולבים ביחד. בוחרים מספר שמייצג את התחום בין 0 ל-3, לא משנה איזה, נוח לי 1. בואו נבחר מספר שמייצג את התחום בין 3 ל-6, למשל 4. הולכים לנגזרת ומציבים בה את המספרים האלה, את ה-1 ו-4. אם יצא לנו שלילי, אז הנגזרת יורדת בתחום הזה, ואם יוצא חיובי, הנגזרת עולה בתחום הזה. אני מדגיש את זה לטובת מי ששאל איך אנחנו מוצאים עלייה וירידה. בסדר? אם זה לא ברור, לא להתבייש, לבקש עוד שאלה ואני אעלה אותה. אני הולך לנגזרת, וחבר'ה, לא צריך להציב בכל הנגזרת, ואני אסביר למה. לא צריך. אנחנו רוצים בסך הכל לדעת אם הנגזרת חיובית או שלילית. המכנה זה שורש, הוא חיובי תמיד, בסדר? הוא תמיד יהיה לנו חיובי. לכן מי ישפיע על הנגזרת אם היא שלילית או חיובית? זה המונה. ברגע שהמונה יהיה חיובי, הכל יהיה חיובי, כי חיובי חלקי חיובי זה חיובי, זה פלוס. כשהמונה יהיה שלילי, אז הכל יהיה שלילי, כי שלילי חלקי חיובי זה שלילי. ולכן אני מתעסק רק בנגזרת, וזה יקרה לכם תמיד עם פונקציות כאלה. בואו נציב 1, 3 פחות 1 זה 2, 2 זה חיובי, זה אומר שהפונקציה עולה בתחום הזה בין 0 ל-3. נציב 4 במונה, 3 פחות 4 מינוס 1. מינוס, שלילי, זה אומר שהפונקציה יורדת בתחום הזה. בואו קודם נכתוב את התחומי עלייה וירידה. עלייה, אני כבר רואה איפה זה, בתחום הזה, פה בין 0 ל-3. איך עושים תחום בין 0 ל-3? נעשה x, ככה וככה, 0, 3. כאילו גבול ימני זה 3, גבול שמאלי זה 0. זה עלייה, ירידה. בין 0 ל-6, בתחום הזה. אמרתי בין 0 ל-6, בין 6 ל-3. בין 6 ל-3. זה הירידה. אז עניתי על העלייה והירידה. לגבי קיצון, אני רואה שבנקודה 3-3, זו הנקודה הזו, יש לה מקסימום. אז אני רושם 3-3, מקסימום. אבל בפונקציות, בעיקר זה קורה בפונקציות כאלה של שורש, אתם בשנה הבאה תלמדו פונקציות עם טריגונומטריות, פונקציות כאלה יש להן קצוות, הן מוגדרת בין 0 ל-6, נכון? הקצה הימני שלה זה 6, הקצה השמאלי שלה זה 0. אז פונקציות כאלה אנחנו נוהגים לכתוב גם איזה סוג של נקודה יש לה בקצה. זה לא נקודות קיצון אמיתיות כאלה וכאלה. בסדר? זה סוג של נקודה מקומית, כאילו מה קורה בקצה הימני, מה קורה בקצה השמאלי. בוא נאמר, אפילו בחלק מהמתמטיקה אנחנו רואים שהכניסו אותם להגדרות האלה בפרוטקציה. הם לא בדיוק נקודות קיצון. בסדר? אנחנו אומרים, מה קורה בקצה הימני? את הנקודה הכי נמוכה, מה קורה בקצה השמאלי? את הנקודה הכי גבוהה וכו'. אבל לא צריך להעמיק בזה יותר מדי, פשוט מסתכלים. בואו נסתכל לקצה הזה של 0. יש פה נקודת קיצון, קצה, נקרא לה קצה, ב-0. מה היא מזכירה לנו? היא מזכירה לי נקודת מינימום. למה? כי אני רואה פה זה 0, ופה מימין ל-0 הפונקציה עולה. מה זה מזכיר לי, נכון? זה מזכיר מינימום, ככה. הופ. ולכן אני אומר ב-0, בנקודה 0, זה מינימום. מה ה-y היה לנו בנקודה 0? בדקנו, זה 0. אז רשמתי כבר את ה-y, אין צורך לחשב. בואו נראה בקצה השמאלי, הימני. 6. יש לי נקודת קיצון, קצה. מה קורה? איך אני מאבחן אותה? תסתכלו, משמאל לנקודה אני רואה את הפונקציה יורדת. מה זה מזכיר לי? מזכיר לי נקודת מינימום, ולכן היא גם מינימום. 6. גם ה-y שלה היה 0, בדקנו את זה קודם, מצאנו. בסיכום, בסעיף הזה מצאנו תחומי עלייה וירידה,
ואת נקודות הקיצון של הפונקציה, וגם בקצה, כי כתוב בספר, כולל בקצוות. אני עובר לסעיף ד', חיתוך עם הצירים. חיתוך עם הצירים, בואו נתחיל לחיתוך עם ציר X, חיתוך עם ציר Y זה הכי קל. מציבים X שווה 0, כן? כל נקודה על ציר Y, ה-X של ה-0, 6 כפול 0, 0, מינוס 0 בריבוע 0, 0, 0. 0, 0 היא מלא שני תפקידים, היא גם נקודת מינימום, היא גם נקודת קצה, והיא גם החיתוך עם ציר Y. חיתוך עם ציר X, לוקחים את הפונקציה, משווים ל-0, אין צורך לקחת את כל השורש ואז לעלות בריבוע, פשוט לוקחים את הביטוי שבתוך השורש ואומרים ברגע שאתה תהיה 0, אז כל השורש יהיה 0. ואת זה כבר עשינו קודם, פשוט זה משתלב יחד, נוציא X גורם שותף, כבר עשינו, נכון? קיבלנו 0 וקיבלנו 6. אז חיתוך עם ציר X זה 0, 0 ו-6, 0. עשיתי את זה מהיר כי כבר עשינו את זה קודם בהקשר של תחום ההגדרה. זה במקרה, בסדר? זה במקרה. 0, 0, הרשומה כבר, ו-6, 0, גם הרשומה כבר, אז נקודות חיתוך עם הצירים, נרשום להם ככה את התשובה. השלב הבא זה רוצים סרטוט, סרטט את הפונקציה, דרך אגב, סתם לידע כללי. הם כותבים סרטט, ואני כותב סרטט. כאלה אמרו לי, אני כותב בטעות, שגיאת כתיב. זה לא שגיאת כתיב. כמו שאיך רושם דוגמה או דוגמה. זה טוב וזה טוב. המילים האלה, ויש עוד כמה, אני לא אתן לכם, באו מארמית. אם זה בארמית, אפשר לעשות סין וסמך, או א' ו-ה'. סתם ידע כללי, כדי שלא נגיד, אנחנו יודעים רק מתמטיקה, ילדים, עוד כמה דברים. יאללה, בואו נסמן את הנקודות. 0, 0, הנה הנקודה פה, ויש לי 6, 0, אני ארשום פה, זה גם נקודה, ויש לי את הנקודת קיצון פה, זה הייתה 3 ו-3. X 3, Y 3, וזו הייתה נקודת מקסימום. סליחה, מקסימום. פשוט נלך ככה, נעבור. זה הכל. אתם רואים בקצה, 6 ו-0 הם נקודות קיצון, לא מנקודות קיצון האלה, סתם כאילו פה היא הכי נמוכה באזור הזה, והיא הכי נמוכה באזור הזה. אז קיבלו את התואר נקודות קיצון, מינימום, הכי נמוכה. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבידימטיקה, לבקש שאלות ואנחנו נפתור אותם עבורכם עם הסבר. כתוב או עם הסבר בסרטון. כמו כן, בבקשה לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולרשם לערוץ. תודה, ביי, להתראות.